טיפים, איך אנחנו יכולים לשמור על הערנות של המאזין? אני רוצה לתת לכם... רגע, תמיד. היום בבוקר קמתי, ירדתי במעלית ופתחתי את הדלת. לנגד עיניי ראיתי את הדבר המפתיע ביותר שראיתי מזה זמן. פתחתי את הדלת ולנגד עיניי ראיתי מנקת רחוב. והעניין הוא שברגע שאמרתי, יצאתי בעיטה, עשיתי הפסקה. במהלך השלוש שניות האלה מישהו קורא, נו, מה הוא בא? מה יש שם? רבותיי, במשך ה-22 שנה שאני עובד בחברות השקעות ומתעסק בכספים, למדתי דבר אחד מרכזי. יש כלל אחד שמלווה אותי לאורך כל הדרך, ולמדתי שאם הולכים לפי הכלל הזה, יש רק דרך אחת, אני רוצה לחשוב איזה להצליח. הכלל הזה, כל כולו, יושב על מילה אחת. והמילה הזו היא? מקלט מס. אוקיי? ברגע שאני עושה את אותה הפסקה, או אגב, שקט פתאומי, או איזושהי הפסקה מסוימת, מייצר דריכות מסוימת בקל, פתאום, רגילים לשמוע איזה סאונד ופתאום יש שקט מהמקום הזה, יש איזשהו עניין.